הכירו את הזוג הצעיר שלנו, נשוי פלוס 2, מאיה ויהודה. לאחר חודשים של ציפייה, הזוג עומד לפגוש את התוספת החדשה למשפחה. אבל כשהחיים לחוצים, אפילו סיבוב השופרוני ברכב החדש הופך למבצע קומנדו מורכב ביותר. כיסא בטיחות? יש. בקבוקים? יש. חיתולים? יש. כל הכבוד חברים, שנצא לדרך. רגע! ביטוח? רגע. רגע, רגע. יש! בואו, למי יש ראש לביטוח? אז לפחות תבחרו חכם. עכשיו באפניקס סמארט, חבילת הביטוח המושלמת לרכב חשמלי. חפשו אפניקס סמארט בגוגל. אפניקס סמארט, ביטוח חכם, בלי לשלם סתם.